קבוצת נשים פמיניסטיות שהחליטה לחסות במהלך הלילה את כל תל אביב, את הרחובות המרכזיים, בשלטים שיוצאים נגד ההשתקה של פרשת אונס הילדה בבסיס חיל האוויר. המטרה של הדבקת הפליירים היא להשמיע קול שמושתק על ידי הצבא, מושתק על ידי החברה. זו פרשה שלצד כל העיסוקים היומיומיים של מדינת ישראל היא נזנחת ולא נמצאת על סדר היום הציבורי. יש לי להגיד את זה שיש חולרות במדינה הזאת שלא אכפת להם משום דבר. מה, זה אמור לזעזע יותר ממה שהזדעזענו, ממה שאני כבר שמענו? זה לא בסדר, זה זוועה. אנחנו עוד מדינה מתקדמת? It's a man's world. שאני לא יודע על זה שום דבר. זה גם לא מפליא אותי שדברים כאלה קורים במדינה שלנו. החיילים, אזרחים בבסיס לפי דעתך ידעו על הפרשה הזו. ראשית, החקירה לא הסתיימה, אבל מדובר על עשרות אנשים. אמר לך, ברור שהיה כאן איזה קשר שתיקה. זה על המקרה הזה של החיילים. מה אני אומרת על זה? אני אישה, מה אני אגיד על זה? אנחנו מדינה שוביניסטית, מדינה שהצבא שולט בה. למה שלא ינסו להשתיק את זה? אם איזה חייל לא לוחץ צייד של הנשיא ופוגעים בכבוד של הצבא, את זה לא מנסים להשתיק. אז הם מדברים ומדיחים את החייל, אבל אם 35 חיילים אונסים איזה בחורה, אז זה בסדר, זה בחונטה. אולי כי זה מוכיח שההגמוניה הגברית לא מצליחה כל כך טוב. היית כבר עם התיאוריות שלך, מנסה ליישם את התיאוריות בכוח, טוב. בהצלחה.